כבר ליאור יובין להרכב יותר גבוה. גלי עובר שם תחת לחסר ג'אר בר גלי, הוא מתאים לליגת העל מסתבר. פסק זמן של ברוקר, הבח נוסף על המהלך הזה של גלי, עובר את אי-ג'י קליין, נותן לקליין, קליין על פליישר, נחסם על ידי גלי מאחור, גלי טס קדימה, גלי שוב עם הרגליים הארוכות הללו שלו, לא יודע אם זו חטיפה או חסימה, אולי שתיהם, שניהם, בכל מקרה גלי מגיע ל-20, 14 כדורים חוזרים, 5 אסיסטים, 2 חטיפות וחסימה, יום טוב במשרד של ג'רמר גלי. של 20 נקודות, עכשיו גלי הולך לטבעת. גלי! נלחם יתרון 7 לגלבוע גליל, דן. עבודה טובה של גלי שם עליו. יאן מתערב, וזהו סוסה, וזהו גלי! ג'אמר גלי, גבירותיי ורבותיי. אבל בריימו נעל יפה בתחילת המהלך, ודומה היה שוויתר על העמדה, קצת התרחק מהטבעת ברגע שהוא קיבל את הכדור. מה זה? גלי! זה גלי מזהה תעלה. גלי כהן חוסם מסתובב, הכדור הולך לאיבוד, מתפרצת עכשיו של החבר בלבן, לארבעה מול שלושה, הכדור הולך, יופי לגלי! ככה מסיימים מתפרצת, ככה מרימים פה 2,000 איש על הרגליים. גלי נעצר, זה יקרה שוב הפיק אנד רול, או שגלי לוקח לבד את דאבנפורט. גלי לוקח לבד, גלי הולך מעל, דאבנפורט קולע! ג'רמר גלי! מהווינרים הגדולים של העונה הזו בליגת העל. תראו אותו. לוקח את דאבנפורט, לא צריך חסימה, לא צריך כלום. שוב, היורוסטפ הזה, עם הזזת הכדור. תראי גם את השלישית שלו. אז הלו, צ'ק כהן, נמצא שם בשביל לנקות. למרות ההחטאה הזאת, תראה את יפתח זיו לשמיים! יואו! זה היה כדור לא פשוט בשביל גלי. מתנצל יפתח זיו, איזו מסירה נהדרת ומסובכת. איזה כדור הוא נותן פה ואיזה יופי של סל. דרך אגב, השופטים ירצו לבדוק אם אין במהלך הזה של יפתח זיו סל ופאו. ארצי מכניס, יפתח זיו לגלי על הפאזר בפנים! גלבוע גליל מנצחת את המשחק באחת הדרמות הגדולות שראינו וכנראה שנראה במהלך העונה הזאת. איזה סל ענק של גלי. נקודות על הלוח, האם הזריקה נלקחה בזמן? גלי כן, לגמרי, והסל הזה יאושר, וגלבוע חוגגת בצדק. הם שומרים חסק מאוד, עושה של הגנה טוב מאוד של גלבוע גליל. עכשיו גרשון מצליח להכניס את הלחטוף כדור, גלי עם הדנק הזה במתפרצת, מסתכל על גוט, עושה לו לא לא לא. הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל